הסבא שלי בשנים 1880, 1890, הוא התחיל כבר עם קידוחים. קידוחים זה לא היה קידוחים כמו היום, זה היה תמיד 10 פועלים, עשו קידוח אחת, וזה בקושי. אחר כך נולדו בנים, ילדים שלו, הם הגיעו לגיל של בערך 20 והתחילו לעבוד יחד עם סבא. אחרי מספר שנים סבא החליט, פה יש כמה קידוחים, אני מחלק את זה. זה הוא, 4-5 בורות. יש 3 עמודים, וזה כבר מכונה עמדה בצד, ולינה, זה חוט מתכת. ובעזרת חוט מתכת בנוי שם שולחן, על השולחן הזה סוגרים ופותחים את כל הנג'נג'ה, את הכל הכלים, וככה בנו עוד כמה עשרות מטרים. כשהיה רוקו והיה כדאי לעבוד, להמשיך לעבוד, אז בנו את המגדלים, וזה כבר קידוחים עד 1,000 מטר עמוק. יחסים היו טובים, לא היו שם אינצידנטים, שום דבר, אבל גם זה היה כל כך פרוביזורי, שכל אחד יוכל שם להכניס מקל, אמר, זה האדמה שלי ואני מחפש פועל. בשנות 1910 עד אז היו מקומות שפתחת בור בעומק של חצי מטר מטר וכבר הנפט היה למעלה. כבר יכולת להשתמש בזה, אבל למה? הם לא ידעו מה לעשות עם זה. אז בתור שמן על הגלגלים של הראש פור. של המרכבות. אני עד גיל 16. הייתי כאילו עוזר של כל המשפחה. הם גרו בדרוכוביץ', רק אנחנו גרנו בבורסלב. וכיוונו היינו מקבלים טלפון, גוסטק, זאת אומרת, אני תרוץ שמה ושמה שיפסיקו לעבוד. תיסע שמה ושמה שיעשו ככה וככה. אני הייתי מין גוניץ כזה, איך אומרים גוניץ? שליח. כן. בתור ילד זה היה בשבילי מצוין, תמיד הרווחתי כמה גרושים, ובאותה הזדמנות אני למדתי קצת מה זה קידוחים, קידוחים מאלף והלאה, מכיוון שזה לא בונים מיד את המגדל, זה מתחילים קודם עבודת ידיים, בונים כמה עמודים, ואנשים מסובבים את זה וקודחים, כן. ב-1944 נסענו לפולין, ושם היינו 4-5 שנים. בשנת 1950 הגענו לישראל.